בעיקרון אני מרגישה שאין לי באמת הרבה מילים. אתמול הייתי בצאלים, מבחינתי זה היה המקום האחרון שבדיה היה בו לפני עזה, וזה כל כך אופייני לו, בדיה כזה כל החיים רק חיכה להיות הלוחם, וכל החיים כזה הוא דיבר על הצבא, ושלומי אחי הבכור הוא היה כאילו האליל שלו, הוא כאילו העריץ אותו כל החיים ורצה ללכת בדרך שלו. וגם כאילו בכללי על כל הארץ הוא כזה טיולים משפחתיים, אז כולם ביחד וכזה קופצים למים, ויש לי סרטונים שאני בסטורי כזה, כולם כזה בדיה יקפוץ או לא יקפוץ, וכזה סרטון שהראשון שהעליתי בכלל על כל הדבר הזה זה סרטון שלו לוקח את ניר על הכתפיים כזה בים באשקלון וסוחב אותה כזה, ועם הקפוצ'ון והגופיה כזה אחרי זה של הסרט גבעתי. וכזה הוא היה פשוט בן אדם של ארץ ישראל ואהבה והמשפחה כאילו מעל הכל. קצת אחרי הפירוע הוא לקח, כאילו יצאנו לטיול כזה, ובדיה עשה לי כאילו שייט במרינה כזה, וכאילו אתה אומר אח שלי הקטן לוקח אותי שייט במרינה, ואנשים חשבו שאנחנו חברים כאילו, ואני כזה לא, זה אחי הקטן. וזה בדיה, וזה מה שהרבה ממה שהוא היה מעבר לגיבור שהוא היה אחרי כל הפיגוע ואחרי כל מה שהוא עבר, זה אני חושבת ששירה אולי יותר תדבר על זה, אבל אני חושבת שפשוט הוא היה אח טוב ואוהב, והוא כאילו הכי הקטן, אבל הוא נתן לנו איזה מקום מאוד בטוח, והוא שידר לנו בחיבוק שלו, היה לו חסון כזה והוא היה מחבק וכזה פדוש ככן, אוקיי, אפשר להירגע. אז ככה קצת טיפה טיפה ממה שהוא היה. אני חושבת שאני אתחיל להקריא מילים של פדיה בעצמו, שתוך כדי הלחימה הוא מצא את הזמן ואת המחשבה לשלוח פרחים לפה עם מכתב, ואני מקריאה עכשיו מילים שהם של פדיה, ונראה לי זה יסביר הכי טוב מי הוא היה. משפחה אהובה, ימים מאתגרים עוברים על העם ועל המשפחה שלנו בפרט. אנחנו חזקים, עם ישראל חזק, צהל חזק. אני שומר עליכם ואיתכם בלב. אנחנו הולכים למחוק אותם, ארדוף אויביי והשיגם, והשיגם לא אשוב עד כלותם. ניפגש בקרוב בעזרת השם. עם ישראל חי, בדיה. אני מרגישה שהגבורה בקרב הסופי היא באמת מדהימה, אבל אני ראיתי את פדיה כגיבור יום יום מאחרי הפיגוע הנורא הוא שאבא שלי נרצח ואמא שלי נפגעה, ואחר כך סליחה, המוות הכל כך קשה של שלומי שפדיה היה מחובר אליו, שעוד רבות אפשר לדבר על זה. הוא היה גיבור כי הוא הצליח לחיות חיים מלאי משמעות, מלאי חוסן, מלאי עוצמה, מלאי בחירות. ואני מרגישה שלמרות המוות השלישי במשפחה שלנו, אנחנו לא מפסידים. יש פה ניצחון, כי פדיה נלחם מאהבה ולא משנאה. והמלחמה של כולנו היא לא רק בחזית בעזה, היא שכל העם הזה זה מלחמה יומיומית על אהבה, על לחיות את החיים, חיים מלאי משמעות, מלאי רוח. ואני מרגישה שזה משהו שלמדתי מפדיה, לא רק בשדה הקרב, אלא ביום יום, כל יום ויום שהוא חי בו, בעוצמה שלו, בשקט שלו. ואני מאחלת לכולנו ללמוד ממנו את זה. זה לא מלחמה של צבאות, זה מלחמה של מלחמת האורים החושך מול החושך. והיום נזכרתי בשיר בן האפל הנסתר בעולמנו אמר שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, מחכים לבואה. יש לי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש לי אהבה והיא תנצח. אני מרגישה שזה מה שעזר, עוזר לנו כמשפחה, זה מה שפדיה הביא. זה מה קרסה.